все-таки с Изранцем не получается у них таких массированных атак. Все больше еще один опасный момент. А сегодня, каким-то образом переместимся уже на наш непосредственно к комментированию событий в игре. И как раз, вот как раз мы, еще видимо, один. Это вовремя сделали. Да, как раз. Кьяртинсон, Эла Пендель! Есть! Ацили. Кьяртинсон! Кьяртинсон будет левераша! Фезерфин! תחומי המגרש, הטוקיו מצטרף מאחור, קיארטנסון כבר שם, הנה המסירה לקיארטנסון, והנה 3-2! מכבי תל אביב! בעיקר עסוק במגננה, קיארטנסון לדסה, קיארטנסון כבר רץ פנימה, הנה הכדור אליו, והנה אחת... ארוך לכיוונם של בלקמן וקיארטנסון, הם הכתובת, והנה קיארטנסון בתוך הרחבה, האם הוא יעשה את זה? יעשה את זה! לא! מכבי חיפה. וזה נראה מצוין עבור מכבי תל אביב. ריקן לקיארטנסון! 2-0! כדור גדול לקיארטנסון. עכשיו וידר לא יחטיא את זה. הוא ישים את זה ברשת. האם נראה פה 3-0? יש סיכוי שזה יקרה, ועוד איך. וידר קיארטנסון. קנדיל מול קיארטנסון, הפעם זה ברשת, מכבי תל אביב. בלקמן מכניס טוב מאוד את דסה, את המקומות שדסה אוהב, ודסה מבשל. רודריגס מגביע, רייקוב, הנה שם, קיארטנסון. טוב, קיארטנסון! תשמע, נתונים של... טעות. הכדור אצל קיארטנסון שעושה תרגיל גדול ומשווה ל-2-2! סוסיץ' ומסתיים אצל קיארטנסון! צילי? איך? מגיע למצב טוב, פנימה לקיארטנסון! זה 2-0! מיכה, עוד... הכדור הזה עכשיו צריך להיכנס, כן! אלף טיים גפיאליך הקונטה. אחתו. ונטס איסטס 1-0. רושנפלד. ο Κιάρτασον με χώρο, δεν πρέπει να τον αφήσουν, όχι. יצחקי, מסתבך, עדיין יצחקי, והנה הכדור של קיארטנסון! קיארטנסון רוצה את הכדור, מקבל פס נהדר, קינן עליו, קיארטנסון עובר אותו, קיארטנסון כובש! תול חלק עוד העונה, כי הוא פצוע. בניון עכשיו, וקיארטנסון! והנה זה בפנים! המשחקים בשנתיים האחרונות מול סכנין. ועכשיו השני מגיע, קיארטנסון! תן את הכדור, קיארטנסון מקבל אותו, קיארטנסון מול השער, וקיארטנסון גומר את המשחק הזה! עדיין מיכה מצליח להוציא את הכדור, קיארטנסון שם, גם סקריונה שנפלא, ועכשיו קיארטנסון פזר את ה... מכניס את הכדור לבניון, בניון מגיע, מכין את זה למיכה, מיכה... וקיארטנסון גומר! של ברגר למחרית. קיארטנסון? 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 קיארטנסון! משאיר את הכדור למיכה, עכשיו דסה נכנס! מיכה נותן לו קורנטה, ודסה! וקיארטנסון! לסיר השני שלה, בכל הזמנים. קיארטנסון מגיע, וקיארטנסון קובע! שוב! דאבל פס נהדר, מיכה, עכשיו צריך לבוא כדור הרוחב, הנה הוא מגיע, והנה החטפת של מכבי! האם עכשיו זה יקרה? קיארטנסון! איזה שער! האם מכבי תל אביב תצליח למצוא כאן שער שוויון? כן! הגיע לזה? מודי נימני?
מצליח גם להגביע. קיארטנסון, והנה אחת! בטח כשטל בנך יגיע מהאגף עם המהירות שלו. והנה 1-0 של פידר קיארטנסון. אין נבדל! לא, זרת הכדור הטובה ביותר. קיארטנסון, חייב להפקיע מפה! קיארטנסון! הם מרגישים את זה גם במשחק. הנה השני! את האדומים המצליח לעבור אותם ומכניס את הכדור לקיארטנסון וקיארטנסון! 4-2! ובן חיים, סקריוני מגיע, שלושה ממתינים לכדור הזה, עכשיו ארבעה, הכדור של קיארטנסון! לא מספיק טוב, עוד ניסיון של מכבי תל אביב, דקה נותרה, מיכה עכשיו, מיכה מקפיץ וקיארטנסון! מדומיאני קיארטנסון עובר והולך טוב וגם בועט לשער. והנה סקריון עם הכדור החופשי וזה כבר 5. חיים עם הנגיחה ושוב קיארטנסון במצב טוב, נכנס טוב לרחבה, קיארטנסון עושה את ה-2-0. בן חיים, בן חיים, יש לו שלוש קוואני, יש här hörnan sen för Malmö som skallas i mål. Kamp. Jo Ingeberg. Det visar upp kampviljan där. Kjartansson då. I mål! Bra spelat av Tinnerholm. Eikre. Inlägget är bra. Kjartansson gör. Kommer en ny sån boll och det är. Här då Kjartansson. Ta så hårt, Anissi Johansson kommer förbi. Här är Tinnerholm, Kjartansson finns in i mitten. Och han avslutar direkt! Och... Hörnan kommer för Malmö. Bollen nu till Eikrem som skickar in igen och Kjartansson med ett fot. Eikrem får bollen rätt på sig. Spelar Kjartansson som skjuter och vilket mål! Ena var Gävle mot Östersund och den andra var AIK mot Isödra. Nu kanske AIK spelar 0-0 igen. Här kommer Kjartansson för ett hattrick. Ja visst! In i straffområdet till Kjartansson och 2-0 Malmö! En vinst, det var ju där mot Djurgården så... Den är bra. Den är bra. Kjartansson får en liten knuff och avslutar! I mål! Och det är en skarp hörna och det är... Tanke på vad som hände senast. Återigen in med bollen framför målstången då! Från Kristiansen som fångar upp den igen till Eikrem. Det är fyra spelare. Och två. Eikrem in i straffområdet. Kjartansson vill ha bollen. Kjartansson gör mål! Holm. Berget nickskarvar. Här kommer Kjartansson. Här kommer målet.